שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם איך להוריד מפות למיינקראפט. נכנסים לגוגל וכותבים מפות למיינקראפט. שתוק כבר. שתוק. נכנסים למיינקראפט מפס. יש כל מיני מפות, אדוונצ'ר, סורווייבל, פאזל וכל אלה. אני אתן לכם משהו מפרקור. נגיד, איזה אני אתן לכם. אתם לוחצים דאונלוד מאפ. אני עיוור. ומחכים שזה יעלה רגע. לוחצים דאונלוד. והנה זה מוריד. הנה אתם נכנסים לתיקייה. זה זאת. אחרי זה אתם כותבים פה אחוז הדאטה. הנה כתוב. היה כתוב. אחוז הדאטה. היה כתוב. הדאטה. אחוז. נכנסים לתיקייה הזאת. לוחצים נקודה מיינקראפט. סייבס. ומעתיקים את שתיהם לכאן. פשוט מאלף. וזה מוריד. וואו, הנה. עכשיו אתם נכנסים למיינקראפט. והנה המפה. עכשיו אתם יכולים לשחק בה וזהו.